שחר מפציע, פורס כנפיו על היקום, שולחת שמש קרן מרנינה, רק על חדר אחד מדלגת בלא משים, חסיד בשעתו האחרונה. עיניו מביטות על הרבה שכה אהב, מן הווידאו מישיר אליו מבט, כאילו צופה הוא מבין את שהולך לקרות, משהו עמוק בפנים נצבט. הדמעות נשפחות והלב רותח מכאב, החלל מורגש היטב בכל פינה, מפעל שליחות שלם עומד ומחכה שרק ישוב, יחזיר עטרה ליושנה, כמו אבא דואג עם חיוך מרחקים גם הנשמות אל הרבה ליקט, בלילות תתוועד, בבקרים בשליחות שקע, חסיד הרי אף פעם לא שוקט. ילד רך בשנים, פסוקי תורה בגאון מכריז, בגני חב"ד חונך מינקות, עשרות של קבוצות אל הרבה ימריאו, כל רגע ינוצל במתיקות. חייל של הרבה עם מרש תמיד צועד בראש, אחריך בדרך סלולה, נמשיך השליחות להאיר את העולם כולו, אז נתראה בבוא הגאולה. לעתים כשנדמה איך נוכל לשאוב כוחות, התורן מחשב להישבר, או אז נזכר כיצד ממך זאת למדנו, נדביק חיוך ויחד נתגבר. מול עינינו נציב את דמותו של נשיא הדור, נחיה הוראותיו הקדושות, כי זהו רצונך וזוהי מורשתך, הכוח בנו חיי לעשות.